יוסי צובר נמצא איתנו כאן, הוא מייסד הולינה, הוא לא לבד, הוא עם יואב אביתר בוגר הולינה, וזה בעצם טיפול מסוג אחר באי תאילנד, קבוצות ייחודיות לטיפול בפוסט-טראומה עבור לוחמים שיצאו מהקרב. לא רק, אבל אנחנו מיד נדבר, בוקר טוב, מה נשמע, מה העניינים? אבל נשמע כבר טוב, תאילנד, וזה כבר, אני לא יודע מה זה, כבר אני רוצה אותו, גם אם לא יהיה כלום. כבר אני מנסה עכשיו, רגע, איך אנחנו יכולים לבוא להעביר קורס? ואתם רוצים הופעה, משהו, בתאילנד זה כבר טוב. אתם מוזמנים תמיד. כן. ספר לנו על הולינה, מה זה המקום? הולינה זה, קודם כל, המילה הולינה זה הוליסטי. מקום שהוא בעצם משלב גישות. אני חשבתי הולי. זה גם הולי, הולי NA. זה מרכז הוליסטי לטיפול בהתמכרויות ובטראומה. זה התחיל מזה שאני מכור נקי בעצמי, כבר נקי מעל 30 שנה, ותמיד היה לי חלום לעזור לאחים שלי, לאנשים כמוני, לצאת מהסיבוב, אפרופו סמים, מסיבות, מה שקיים היום. והגעתי לתאילנד במקרה לאיזשהו ריזורט, ומשהו אמר לי ששם זה מקום שצריך להיות מרכז טיפולי, הוא אכן קרה. מדהים. כל הכבוד. אי אפשר להסביר את זה, איך זה היה, אבל... אז מילה על עצמך קצת, אתה תספר שגם אתה היית, זאת אומרת, עברת איזושהי טראומה, ואז התחלת לעשן סמים או משהו כזה? אני פוסט-טראומטי מאז שנולדתי, לצערי. אני מתכוון לזה, ממש מאז שנולדתי. בוא נגיד שאני קיבלתי מכות ברחם של אמא שלי, אז עוד לפני שנולדתי לעולם הזה, כנראה שהייתי עובר שמאוד מאוד פחד בפנים, והחיים קדימה הובילו אותי למקומות ממש ממש לא טובים. וכן, אחר כך כמובן, כאילו הייתי צריך לברוח מהחיים האלה איכשהו. המזל שלי שמצאתי את הסמים, ואני אומר, המזל שלי, כי אם אני לא הייתי משתמש בסמים, כנראה שהייתי מתאבד. וואו. ובסופו של דבר, בגיל 26.5, אחרי אין ספור ניסיונות וגמילות ובתי סוהר ומה שאתה לא רוצה, אני חושב שאלוהים חנן אותי ועשה לי נס ומצאתי דרך. וכבר אז נשבעתי שיבוא יום שאני אעזור לאנשים. במשך ה-30 שנה האלה גם עזרתי להרבה אנשים. הקמתי בתחילת דרכי מרכז טיפולי, אני יכול להגיד, השכונה פשוט, אני גדלתי בשכונה מאוד מאוד קשה, אז היה כרם התימני, זה היה מקום של הרבה סמים ובלגן בזמני. וכשאני התנקטתי מסמים, אז כזה, הסוחר הסמים של השכונה נהיה נקי, ראו שהיו סוגרים את הדלת שהוא היה עובר, או היו עוברים מדרכה שהוא היה עובר, פתאום הוא נקי, ובוקר טוב, ומה נשמע, ושלום. אנשים פתאום התאהבו, ואמרו לי, בוא תעזור לילד שלי, בוא תעזור לאבא שלי, תעשה טובה, אתה עשית את זה, בוא תעשה את זה, וככה בעצם ניסיתי לפתוח משהו. גלגלת לעולם העזרה. ועכשיו בעצם הגענו לאיזשהו שיא, כי בכל זאת יש פה משהו... היום כן, היום הולינה זה מרכז כבר עולמי. יש אותו גם, הוא הכי גדול באסיה, יש אותו באירופה לנוער, ויש אותו עכשיו גם בישראל. כן, זה הפך להיות בעצם מותג עולמי. ויואב הוא אחד מהם שם, נכון? נכון. אתה מה? אז אני מקיבוץ בית אורן במקור, אני נכה צה"ל, מצוק איתן. עשור של, בוא נגיד, ניסיונות לעזור לעצמי בכל מיני דרכים אפשריות, בתוכם גם שימוש מאוד גובר בסמים. הגעתי ליוסי לפני 7 חודשים. אחרי מסע לא פשוט, ניסיון התאבדות בישראל גם תוך כדי הדרך הזאת, כי כבר שום דבר לא באמת הצליח לעזור לי. הייתי מטופל במשך 4 חודשים. וואו. בכל השיטות טיפול האפשריות, מפסיכולוגית שעוזרת לי לטיפול במים, לטיפולים על מערכת העצבים, לטיפולים נשימתיים, למדיטציות. היום אני מתנדב אצל יוסי במוסד בתאילנד. וואו. בהולינה. בהולינה, צודק. אז היום אני בהתנדבות בהולינה. הייתי פה השבוע, נחתי בארץ לשבוע, לביקור. נסעתי גם לגני התערוכה לאירוע של הנובה. אני מקווה מאוד גם לעבוד עם לוחמים שיגיעו אלינו בהמשך, מתוך המקום שאני הייתי באותו מקום שהם נמצאים בו היום. תור לוחם. כן. מה באמת מה זה המיזם הזה עם הלוחמים? המיזם עם חיילים, מכיוון שהם לוחמים, או כל פוסט-טראומטיים, גם נובה זה יכול להיות, או כל בן אדם. מכיוון שבעצם בהולינה יצרנו מגוון שיטות ומגוון גישות טיפול מכל העולם.
באמת. היו אצלנו עכשיו פסיכיאטרים מהארץ ומהעולם שבאו לראות את השיטת טיפול שלנו, למה זה עובד, למה מגיעים אלינו מכל העולם. אז אני חושב שמה שמייחד את אולינה זה המגוון הרחב של השיטות טיפול שהיא מביאה לאותו מקום, זאת אומרת, כל מטופל הוא עולם ומלואו, וכל מטופל צריך גישה אחרת, ולא איזה משהו שאתה נכנס לתוך שבלונה, וזה בעצם הגישה ההוליסטית שאולינה מביאה. וראינו, כמו יואב, יש לנו המון לוחמים ואנשים שבעצם כן הצליחו להחלים מהטראומה שלהם, אז החלטנו להקים מיזם ללוחמים. כבר בקרוב, בתחילת אוגוסט, מגיעות התצפיתניות. וואי, מדהים. כן, אנחנו לקחנו את התצפיתניות עלינו, אולינה מעלה אותם ללא עזרה של אף אחד. כל הכבוד. לטיפול שם. טיפלנו בחטופים התאילנדים, שאף אחד לא יכל לטפל בהם, לא ידעו מה לעשות איתם, פשוט מאוד שלחו אותם לתאילנד, ואיזה פסיכיאטרית מביאה להם כדורים, והתקשרו אליי איך אפשר לעזור להם, ובאמת עשינו איתם עבודה שאני לא הייתי שם כשהם היו, אבל כשהגעתי, אחת החטופות השאירה לי מכתב, וכשאני קורא, אני לא מבין תאילנדית, תרגמו לך. תרגמו לי מה כתוב שם, פשוט מאוד החיים שלה השתנו, ואמרה לי תודה רבה שאני יכולה לחזור לישון בלילה, שכל גם היום אנחנו יודעים מה קורה, יש לנו תוכנית של צינון ללוחמים, שלוחמים בעצם מגיעים, מסיימים את הלחימה, הם מגיעים הביתה. נכון, יש מסגרות שהיום עוזרות להם בישראל, אבל לחלקם הם צריכים הרבה יותר מזה כדי להגיע הביתה. אנחנו יודעים שהם לא מתפקדים כשהם מגיעים הביתה, הם לא יכולים להיות אבא לילד בגיל 5, הם בסטרס. הם רק עכשיו, אחרי המלחמה שהם מגיעים הביתה, הם מתחילים לאבד את כל מה שקרה שם, והתמונות מגיעות להם. אני חושב שהם צריכים איזשהו פסק זמן לעבור את הוויסות, את הקרקוע, את העיבוד הזה ואת העצמה אחר כך לזכור שאתה גם אבא ואתה גם הורה וגם אתה איש שצריך ללכת לעבודה ולהכין אותו בדיוק למקום הזה, ויש אנשים שקשה להם. אז אם יש לוחמים שרואים ואומרים, וואו, זה נשמע בדיוק אני והייתי רוצה גם, אז... בדיוק, אז אני אגיד, אם אפשר להתקשר אלינו, כל הייעוץ לאולינה, לתמיכה, ללא עלות, 054-922-1002. באתר ימצאו אותך, זה לא בעיה. באולינה הם... או חפשו את אולינה בגוגל, אתם תמצאו בכל העולם. תשמע, אבל יוסי, תשמע, עכשיו אני אומר לך, זה לא... פעם זה היו מקרים, עכשיו אני חושב שיש איזו מסה אדירה. זאת אומרת, אתה באת לעזור לאנשים, אתה צריך עכשיו לעזור להיכל, כי זה אינסופי כמעט. אני אגיד לך ככה, אני עליתי היום ברכבת, אני לא עולה ברכבת כמעט, כן? אין אצלנו רכבות בקופנגן. עליתי ברכבת ואני רואה את כולם דרוכים על כל בן אדם שעולה ברכבת, ככה בוחנים אותו. המדינה שלנו נמצאת בטראומה, בין אם אתה מבחין או לא מבחין בזה. אני חושב שאת האנרגיה הזו היא משפיעה על הילדים שלנו, על המשפחה שלנו בכל מקום. גם הגננת שמגיעה לגן, גם היא באיזושהי טראומה, בין אם מודעת או לא מודעת, אנרגיות היא מעבירה. וזה נכון, שואלים אותי, אוקיי, מה עושים? 80% מהמדינה בטראומה, אנשים הולכים משתמשים בכל מיני דברים, כי אין להם ברירה, התצלוחת של התרופות או לאלכוהול, או לסמים, או לבריחות, בריחות לחרדות, בריחות כולם מנסים לברוח מהמצב, כי פתרון לא מכירים למצב, ויש פתרון. יש פתרון, ואני חושב שמדינת ישראל יכולה לעשות עוד הרבה בתחום הזה, ואני שמח, היה אצלי לפני 3 ימים שר הרווחה, ואני שומע שהם מאוד מאוד פתוחים לקבל עזרה, וזה ממש שימח אותי. יואב, אתה יכול להעיד שיש פתרון? הנה, לך זה עזר? חד משמעית יש פתרון. אני חושב שבן אדם שרוצה לטפל בעצמו ורוצה להשתנות, אם הוא ישקיע את הזמן ואת הרגע וייתן לעצמו את המקום, אולינה יכולה לעזור לו, והדרך היא... אני עליתי על דרך חדשה לפני 7 חודשים, והחיים שלי היום, להשוות את החיים שלי בעשור האחרון, זה משהו שאני לא חשבתי שאני יכול להגיע אליו. מדהים. ואנחנו מדברים על לחזור לישון, ואנחנו מדברים על להפסיק עם ההתקפי זעם האלה, ואנחנו מדברים על להתחיל להיות בן אדם יותר רגוע ולהצליח לנשום. אתה רצית לצאת, אולי יש כאלה שאפילו לא יודעים איך יוצאים, ומה יגרום להם בכלל לרצות לצאת מהמצב שבו הם נמצאים. הפחד הראשוני הוא להתחיל את הדבר הזה, באמת להודות יש לי בעיה. ואני חושב שהמודעות לזה שיש בעיה עולה ועולה,
אחת המטרות שלנו פה זה גם לבוא ולהראות שיש מקום, וזה בסדר להודות שיש בעיה. יש לי הרבה בעיה. זה קשה, יש לי המון, וזה בסדר לבקש עזרה. פתאום עכשיו לבוא ולהגיד יש בעיה, זה... אני חושב שהם מרגישים את הבעיה אחרי, לוקח זמן. תוך כדי הלחימה... ברור, האדרנלין... מגיעים הביתה אחרי חודש, פתאום התמונות מתחילות לחזור. כן, לוקח רגע. שם זה מתחיל, ואז הסמים נמצאים שם, ואז האלכוהול, וכל הבריחות שבעצם יכולות להיות, ולא מודעים. היום כאילו הוויד, המרחואנה, אני אומר לך, זה משהו שכאילו לגיטימי וזה בסדר. אנשים לא מבינים את הנזק לטווח ארוך, מה זה עושה להם במוח. איך הם יבינו אם משרד הבריאות מחלק את זה כמו צ'יפסים? אני אתמול חזרתי מאולינה קפריסין, הגעתי ישר ל3 בתי חולים שביקשו ממני להגיע. ממש. חבר'ה צעירים אחרי צבא שנמצאים בבתי חולים מאושפזים עם פסיכוזות, הם לא מבינים בכלל, כולה וויד. וזה מוויד. וויד, פסיכוזות היום מגיעות מוויד, תחקרו את זה. אנשים נעלמים, אנשים נאבדים. מטורף. ואני חושב שזה שאתם מביאים אותנו פה, גם, אני אסיר תודה לכם, להעלות את המודעות. תודה ליובלי. כן, ליובל. שעשתה את השידוך, אחותי שידחה. נכון, אחותך שידחה את זה. כן, היה לי גם תוכנית אצלה, אבל זה שאתם מביאים את זה למודעות, ואנשים כרגע בבית שומעים את זה ואומרים, רגע, נכון, הבן שלי נמצא בבעיה הזו, הוא מתכנס, הוא סוגר את עצמו בתוך החדר, הוא מעשן וויד, וואלה, זה הפסיכוזה הבאה יכולה להיות. שימו לב. מדהים. תודה רבה שבאתם וסיפרתם לנו. יישר כוח גדול על כל ההשפעה הטובה. אולינה ישראל, אפשר... אולינה ישראל. כן. אולינה תאילנד, ישראל. יש גם בישראל, יש גם בתאילנד, יש גם באירופה אולינה. מדהים, תודה רבה. צריכים מרכז כזה גם פה לדעתי. שמה? הוא אמר, יש בישראל. יש לנו מרכז בקיסריה, יש בארץ גם אולינה, מרכז גדול. כן. שיבי יואב, תודה רבה שהייתם איתנו הבוקר הזה. תודה לכם.